שלום לכולם, שמי חיים צמח וזאת יעל יעקבי. אנחנו ניטלים באילנות גבוהים ומלמדים את אחד מרקודי הזוגות לדעתי היפים ביותר שקיימים, נערה של משה סקאיו, הלחן של שלמה שי. בריקוד שני חלקים שבחלק השני התפקיד של בני הזוג משתנה. אז בואו נתחיל בחלק הראשון. פנים לכיוון ההתקדמות, אחיזת מותן, שני בני הזוג ברגל שמאל. העברת משקל הצידה. משקל, משקל, נגיעה, דרוך ושייף. בבקשה, ננסה 3, 4. משקל, משקל, נגיעה, דרוך, שייף. העברת משקל לפנים. הרגל ימין. ימין שהיא צעדה התימנית בשמאל, עקב פעמיים, עקב שמאל פעמיים. נעשה את זה ברצף, שימו לב. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. מכאן הבן עושה עברות משקל לפני ולאחור, החל בשמאל, והבת עוברת לשמאל הבן לתוך המעגל וחזרה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ושוב יש לנו העברת משקל נגיעה, דרוך וכפיפה לאחור ברגל ימין. אז כל החלק חוזר פעמיים, שבסיומו אני אראה את השינוי. שימו לב. משקל, משקל, נגיעה, דרוך, שייף. ימין, צעדה התימנית בשמאל, פעם עקבים. הבת עוברת לפנים, חוזרת, חזרה. משקל, משקל, נגיעה, עברת משקל לפנים ולאחור. פעם שנייה, משקל, משקל, נגיעה, דרוך, שייף. ימין, צעדה התימנית עקב, עקב. בת עוברת בין מלווה. 3, 4. שימו לב, בפעם השנייה אנחנו עושים, הבת עושה צעד קדימה בשמאל ומסיימת פנים לכיוון ההתקדמות, הבן עושה צעד בשמאל תוך חצי סיבוב שמאלה. 1 וסגירה. אנחנו מסיימים כשכתפיים שמאליות קרובות. ממשיכים באותן רגליים, הבן והבת ברגל ימין. הבן, ברגל ימין, הנחות עקב לפנים ברגל ימין פעמיים. עקב, עקב, כפיפה לפנים, כפיפה לפנים. בפעם השנייה, פעמיים עקב וסיבוב ורבע ימינה. שימו לב, עקב, עקב, סיבוב ורבע. מסיים עם הפנים למרכז המעגל. מכאן, ברגל ימין למרכז המעגל, שוב עקבים, עקב, עקב, 1, 2, 3, 4, ויוצא החוצה ברגל ימין בשלושה צעדי ריצה, 4, 2, 3, 4, על ימין ושתי ניעות. אז כל החלק של הבן, אני מראה אותו ברגל ימין. עם הגב לכיוון ההתקדמות, 1, 2, 3, 4, קדימה ואחורה, 1, 2, 3, 4, סיבוב ורבע, פנימה, פנימה, שתי ניעות לפנים, 1, 2, 3, 4, שהייה, 1, 2. הבת, באותה רגל לצד שני, עושה החל בימין, בדיוק אותו דבר, באופן שונה, סליחה, בהתחלה, שתי הנחות עקב, אני אראה את זה יחד עם יעל, או שיעל תראה את זה, עקב ימין, ברגל ימין, עקב, עקב, שני סיבובים, ושוב, עקב, עקב, כפיפה לפנים לאחור, ימינה, משיכה, 3/4 סיבוב, ימין, 1, 2, שמאל, 1, 2. ואז אנחנו מסיימים פנים אל פנים במרחק, וחוזרים על החלק שוב, שהסיום הוא שונה. אנחנו נראה את כל החלק ביחד, כל החלק הזה, כשאנחנו נפרדים, כל אחד בתפקידו, ברגל ימין, 3, 4, ועקב, עקב, 1, 2, 3, 4, עקב, הבן מסתובב, פנימה הבנים, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, ימין, 1, 2. מפה אנחנו עושים את הכל חזרה, כמעט אותו דבר, אני אראה את זה. אני אראה את תפקיד הבן ויעל את תפקיד הבת, שימו לב. 1, 2, 3, 4, קדימה ואחורה, 1, 2, 3, 4, סיבוב ורבע. מסיימים שאנחנו פנים אל פנים וקרובים. שנינו ברגל ימין, הבת בימין למרכז המעגל, הבן בימין החוצה. יש לנו 4 רקיעות, החל בימין, שיהיו לב. 1, 2, 3, 4. חוזרים אחד אל השני בשלושה צעדים, החל בשמאל, וסגירה כשהבת מסיימת בפנייה ימינה. 1, 2, 3, וסגור. לתחילת הריקוד. אנחנו נראה את כל החלק השני על שני קטעיו. בבקשה. 3, 4, ואחת, 2, 3, 4, כפוף, 2, 3, 4, סיבוב ורבע הבן, 1, 2, 3, 4, בן יוצא, 1, 2, 3, 4, ימין, חוזרים, 1, 2, 3, 4, הבן מסתובב, ימינה, 1, 2, 3, 4,
אחת, שתיים, חוזרים לתחילת הריקוד. והריקוד מתחיל מיד מההתחלה. נערה משה אסקיו.